ירושלים בקלפי של מפלגת העבודה עם השר נחמן שי, שלום. כן, עטילה, בוקר טוב. אנחנו נמצאים כאן עם שר התפוצות, השר נחמן שי. בוקר טוב לך, אדוני. בוקר אור, חיים. בוקר טוב. אתה נמצא במפלגת העבודה כבר לא שנה ולא שנתיים. זה הפריימריז אפילו, אם אני לא טועה, השלישי או הרביעים שלך. הרביעי. ואיך ההרגשה? מבחינתך דרך סלולה או שהמועמדים החדשים אולי מאיימים על הדרך? קודם כל, הצטרפות של מועמדים חדשים זה סימן בריא למפלגה ובכלל לחיים הפוליטיים. אנשים רוצים להיות מעורבים בפוליטיקה ואני מקבל אותם בברכה. פעם הקודמת זה היה רק לפני שנה ורבע, לא לפני דורות. הייתי בכלל בארצות הברית, אני חושב שהייתי התקדים שאדם בכלל לא היה בישראל והצליח להיבחר בפריימריז. עכשיו אני פה, עובד קשה, מאמין, אבל בסוף זה גזר דין שנותנים לך כ-40 אלף איש בסוף היום, ואתה לא יודע מה תהיה התוצאה. יש פלח מתפקדים ספציפי במפלגת העבודה שאליו אתה פונה? הרי אנחנו יודעים היום שמפלגת העבודה מורכבת גם מהדור הוותיק המייסד, והמון צעירים שנוספו ביחד עם הרב מיכאלי בשנים האחרונות. אז קודם כל אני פונה לכולם, ויש לי רעיונות טובים. אני הדגשתי בקמפיין הזה את האזרחים הוותיקים. יש לנו 16 אלף אזרחים ותיקים, אולי אפילו יותר, בני 60 ומעלה במפלגה שלנו. אני מאוד חרד למצבם, גם בציבור בכלל וגם במפלגה, וזו אחריות שלנו, של מדינת ישראל, של הממשלה ושל, אם אפשר לומר, העם, לדאוג לאנשים האלה שבנו במו ידיהם את המדינה הזאת והביאו אותנו למקום הזה שבו אנחנו מדינה מצליחה, משגשגת, בטוחה, כל המחמאות. זה לא קרה סתם, זה קרה בזכות הדור הזה, שהוא עדיין איתנו, הוא לא הלך לשום מקום, ואני הצבתי כמטרה לקבל בממשלה הבאה את תיק השוויון החברתי, שהוא התיק שמחזיק את הנושא הזה שלהם. מתחרה עם מירב כהן. כן, היא חברה שלי, והתחבקנו ודיברנו והכל יפה, אבל זה התיק שאני רוצה בו כדי באמת לשפר את מצבם ולסגור פערים בחברה הישראלית. השר שי, אני חייב לשאול אותך, הימור על איזה מקום אתה מסיים בפריימריז? אני לא מהמר, אני רוצה להיות שם, אני רוצה להיות במקום גבוה, אני סומך על חוכמת הבוחרים והבוחרות. אנחנו רק בתחילת הדרך, יש לנו עוד כמה? 9 שעות משוגעות עד סוף היום הזה. עוד שאלה אני חייב לשאול אותך, השינוי הזה של הדיגיטציה. היום מרגיש עדיין פריימריז שאנשים מצביעים מהבית? איזה יופי של שאלה. השיטה הפוליטית הקיימת קורסת והולכת לנגד עינינו ומתחלפת בשיטה חדשה. הקלפי שאנחנו רואים פה, אולי יבואו אליו כמה מאות אנשים. אולי. בפעם הקודמת היו 200 איש ב4 קלפיות. זה שינוי דרמטי. רוב האנשים מוציאים את המכשיר הזה שהרגע לקחו לי אותו, הטלפון שלי, מחפשים, נכנסים פנימה לקישור, נכנסים פנימה, לוחצים על שבעת או בין 5 ל-7 נבחרים. נרשמים למפלגה בבית, מצביעים מהבית, הכל מרחוק. אז למה אנחנו עושים את זה עדיין פיזי? קודם כל, זה חשוב. יש אנשים שלא יודעים להשתמש במכשירים, ויש אנשים שעדיין רוצים לבוא לקלפי ומרגישים שזה חלק מהנאמנות שלהם. אהלן מקס, בוקר טוב. מעניין. תודה רבה לך, השר נחמן שי, אנחנו מאחלים לך הצלחה, וכמובן נקווה לתוצאות ב-8 בערב. נחכה כולנו, ודש לחברים באולפן שאני לא רואה אותם, מי זה עטילה ואלכסנדרה גם. כן, עטילה, תודה רבה. תודה רבה.